אהבה, שלווה ואמונה, משפחה לא מפסיקה את המנגינה. יש בי תקווה, אומר היום תודה על כל יום שאני נושם. משפחה לא בוחרים. לי קוראים אילן קסאלו, בן 25. אני אורי אלמו, בן 24. אנחנו בני דודים, בלי קשר לזה שאנחנו עושים מוזיקה מגיל 0 ביחד. וגדלנו בשכונה שנקראת קריית נורדו. משם בעצם כל הסיפור של קפה שחור חזק התחיל. אני זוכר את עצמנו יושבים ככה במתנס ומבלים שם בעצם את כל היום. גדלנו בשכונה לא הכי קלה שיש. אז היא גם לא שכונה כזו והיא לא שכונה גרועה. היא לא גרועה, אבל היא גם לא הכי קלה שיש. ושם בעצם כל הסיפור של קפה שחור חזק התחיל. עבדתי שעות נוספות ברחובות, חשבתי שיהיה מיליונר מכמה אצבעות. אשליות של ילד שאיבד את התקוות, הצלחות של ילד שהפסיק כבר לנסות, סיוט של ילד ששכח מה זה חלומות, ועדיין תמיד היית שם אותי לגבות. שם של קפה שחור חזק, לכל מי ששואל למה, אז למתנ"ס קראו קפה לנוער, מוזיקה שחורה, אנחנו בצבע מתאים, וחזק תמיד היינו אומרים תבינו לבד. אי אפשר להאשים נער בן 15, דרך המלך מונחת לפניו, הוא לא רואה את זה מרוב הפיתוי שיש היום ברחוב. שם הוא למד לאהוב וגם לגנוב. מנהל המתנ"ס שלנו אמר לנו, אתם לא תגיעו לארצות הברית. ובתכלס, כשהוא אמר לנו את זה היינו עוד ילדים. אני זוכר שצחקנו. צחקנו, כאילו הוא אמר לנו, מה ארצות הברית? לא נסעתי לאילת עדיין, אתה אומר לי ארצות הברית. והוא צדק. אחרי חצי שנה בערך היינו בארצות הברית פעם ראשונה, ואני לא צוחק שלא הייתי באילת לפני ארצות הברית. אחרי שכל הפרויקט הזה היינו בארצות הברית, הכל טוב ויפה, התפרקנו, היינו 5 חבר'ה. ואני ואורי נשארנו בסוף, אז התגייסנו לצבא. כל אחד עשה את השירות הצבאי שלו. ואחרי כל כך הרבה שקט צריך מסר של כאילו כל כך הרבה זמן חיכינו לזה, אז אמרנו וואלה לא הצלחנו אז, כאילו הצלחנו באיזשהו מקום, אבל זה לא... זה נגמר. אז צריך את המסר הזה, וצריך את מה שאנחנו רצינו. רק לעלות. נזרקו לפח, אני לא מפסיק עד יום אותי אחי, האדמה הפח, על הטרק הזה של רף, אם היא רואה אח, אני לא צריך שאף בן זונה יגיד שאני שייך. וזה היה הכי מתבקש, כאילו, פזמון כזה, שמדבר על הרבה מוטיבציה, על להגשים חלומות, על... כאילו רק לעלות, זה משפט שאומר הכל. כשהייתי חוזר מהבסיס כל הזמן, אז הייתי עובר עם האוטובוס, חוזר גמור מת, ותמיד הייתי עובר ליד הרכבת, בכניסה לחדרה יש רכבת, יש קיר ענק של גרפיטי. מבנה נטוש כזה שבור. אמרתי, יום אחד אני אעשה פה קליפ. את ההזדמנות בשתי ידיים אני לוקח, בשעות הכי קטנות קורים דברים גדולים, הפכתי את החלום למציאות שבחיים. יש בי אהבה ואמונה היא תנצח, את ההזדמנות בשתי ידיים אני לוקח, בשעות הכי קטנות קורים דברים גדולים, הפכתי את החלום למציאות שבחיים. ככה, כמו שאת עכשיו, מצלמה וחצובה. ככה מצלמה חצובה, וככה צילמנו את הקליפ. של אבא שלי. לבד. אורי הביא את המצלמה. אני מהצבא למדתי את הג' שמתי אבן, רגע רואים אותך, יפה, עמדנו, לחצנו פליי, לחצנו רקורד במצלמה, שמנו פליי, מוזיקה מהטלפון, וככה צילמנו את הקליפ של רק לעלות, לבד, בלי אף אחד. הלכנו ללוקיישן אחר, לקיר אחר, צילמנו גם שם. אמרתי לו, טוב, צריך לעניין את הקליפ, טוב, תעלה למעלה, שמנו, צילמנו בזווית מלמעלה, יש קטע בקליפ, נכון שזה למעלה? כשאנחנו עם הרגליים ככה עושים את זה, בדיוק. אז זה שמנו את המצלמה באיזה חלון מרחוק, לחצנו רקורד, יש מלא זמן לפני שהגענו לשם. כאילו אם תיקח את הסרטון המקורי, אתה תראה אותה תפשים ככה, וזה, יושבים, חתכנו את כל זה בשביל שלא... אחרי זה בא חבר ועזר לנו טיפה עם זומים וזה, אבל כל הקליפ צולם לבד כאילו. וזהו, בקליפ היום עומד על 2 מיליון צפיות. שאני הכי אוהב, ובהתחלה שנאתי אותו, כאילו, אמרתי לו, מה זה, הם גרועים, הם לא יודעים לעשות ראפ, כאילו, מה זה? והתאהבתי בחומרים שלהם, והתחברנו נורא,
מה שאני נורא אוהב בהם, שאצל הרבה ראפרים יש קטע של... יש את הבן אדם ויש את הדמות. ואצלהם זה... מה שהם שרים זה מי שהם, וזה מה שהכי משך אותי. סוואגה דיגי. נצ'י נצ'. הקפה שחור חזק. 14 שבועות ברציפות ברדיו, בגלגלצ. זה משהו שאני לא יודע... יש אומנים שהם נכנסו איתנו לגלגלצ באותו שבוע, הם כבר במצעד עם סינגל שני, ואנחנו עדיין שם. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר, ניתן בראש בעזרת השם בלי נדר. בסוף אני אומר שהקהל בוחר. היינו בזמן הנכון במקום הנכון, ופתחנו דף בפייסבוק של קפה שחור חזק. כבר שנה וחצי, היום הוא עוד מעט ב-35,000 לייקים. שפתאום אני הולך עם אמא שלי ברחוב, ואז ילד בא ומבקש ממני תמונה, אז אמא שלי אומרת, בואי כאילו, למה? והאימא של הילד מצלמת אותנו, ואז אימא שלנו מסתכלת על האימא של הילד מצלמת אותו. זה עד שני. זה היופי. ביחד עם זה שאנחנו מקום ראשון בגלגלצ, שמקום ראשון בגלגלצ זה משוגע. לא היה עד עכשיו שיר היפ-הופ? בישראל מקום ראשון בגלגלצ. לא היה. אמרנו, טוב, עוד חודשיים יוצא אלבום, בסדר? פה צריך לשחרר את הסינגל, פה צריך זה, ופתאום גם המחאה נכנסת. אני תמיד אומר הוא מכוון הכל. וזה הכי משמח בעולם. אנחנו כן. והכל, כאילו כל מה שכיוונו, הכל הגיע לנקודה אחת, וזה הכיף הכי גדול. והדבר הכי קשה עכשיו, נכון, אמנם אנחנו כן בתחנות רדיו, והיינו מקום ראשון בגלגלצ, וזה דברים שאי אפשר לתאר. אבל העבודה האמיתית היא לשמור על זה. כאילו, זה קשה להגיע לכאן, אבל סבבה. הגענו לפה, אנחנו פה, לשמור על זה פה, לא לרדת. נורא קל לעלות, ובאותה שנייה בום, לרדת למטה. אז אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להישאר מקום ראשון, ולא רק שבוע ולא שבועיים, ולא 14 שבועות כמו שאנחנו עכשיו ברדיו, אנחנו רוצים להיות פה 20 שנה, וגם אינשאללה גם 30 ו-40 שנה. כל עוד אנחנו נשמים שנעשה מוזיקה. ורק לעלות זה מה שנותר, ואנחנו רק עולים. ולשמור על רגליים על הקרקע, זה הכי חשוב. בדיוק. בהצלחה. לא להיות עכשיו, לא. זה לא אנחנו. אם אנחנו ניתן לגזען לתת לנו להרגיש נחותים, הוא ניצח אותנו. כי הוא צחק ואמר לנו, יש שחורים, ואז אנחנו, למה הוא אומר לנו שחורים? לא, למה שניתן לו את הדבר הזה? אני אחייך לו בפרצוף, אני אגיד לו, כן, אני אתיופי, אני שחור, ואני אוהב את זה, ואתה מסכן, רע לך בחיים, וזהו, ואני לא מתעסק בזה. אין סיבה להתעסק בזה. אין בזה סיבה להתעסק. אם אני אגיד, וואי, הוא אמר לי כל הזמן יש שחור, והוא אמר לי ככה, והוא אמר לי ככה, מה עשיתי בזה? הוא ניצח אותי, הוא מבסוט, הוא יישב שם ויחייך, ביחד, תשפוט אותי על פי מראה, השינוי יתחיל בך ורק אז הכל ישתנה. אין לנו מה לוותר כי אין לנו מקום אחר, שיבואו עלינו ימים טובים והכל יסתדר. אנחנו רוצים להעביר את הגישה הזאת במוזיקה. אנחנו לא אומרים, לא נותנים לנו ללכת לפה ולא עושים לנו... לא, למה? למה שנגיד? כי אם ילד קטן בן 10 ישמע את השיר, ואני בעצמי אומר, לא טוב ולא נותנים לנו ולא עושים לנו, הוא עוד לא גדל, הוא עוד לא ראה, הוא עוד לא הגיע בכלל למקום הזה, ואז הוא יגיד, מה נכון, כמו שאורי אומר בשיר, לא נותנים לנו, מה זה? לא, למה שאני אתן לו להגיע למצב הזה אם עוד לא התחיל? יש לנו אחריות על הכתפיים, בסדר? ילדים שומעים אותנו, לא רק ילדים, אבל יש הרבה ילדים ששומעים אותנו, וזה בדיוק מה שאורי אומר. אם אנחנו נבכה, ילדים יבכו. אם אני אחייך ואגיד להם שאפשר רק לעלות, ותלך ותגשים את החלומות שלך, ואם יש לך, אז זה מה שהוא יעשה, זה מה שהוא יקבל. הוא לא יתייחס לגזענות, אם יש. הוא גם לא יחפש את זה ולא יראה את זה. אתה יודע, בסופו של דבר את מוצאת מה שאת מחפשת. אנחנו, זה לא מעניין אותנו. אם לא למדנו שום דבר מההיסטוריה, מרגיש שאני חי בסרט עם הפקה של טרויה. הרי חלקנו סבלו באושוויץ, בירקנאו, מה ההבדל בעצם בין סלאם סלק? יש גזענות, ברור שזה מעניין, וברור שאנחנו רוצים למגר ושזה לא יהיה, ושכמה שפחות. אבל אין מה לעשות, יש אנשים שהם גזענים. וזה בסדר, זה הם גזענים, לא אנחנו.
וזהו, זה בעיה שלהם, ואנחנו לא מתעסקים בזה, כי אנחנו לא נותנים לגזענות לנצח אותנו. אנחנו לא שופטים בן אדם, לא על פי צבע העור שלו, לא גזע, לא דת, לא מין. מי שרוצה להיות חבר שלנו, אנחנו נחבק אותו חיבוק רחב ונחייך. ומי שלא רוצה, אז אנחנו נחייך. וזהו, בעיה שלו. זה היופי במוזיקה. היופי במוזיקה שזה מחבר בין אנשים, לא משנה מי אתה, מה אתה. אם אתה שומע את המוזיקה ואתה מבין את השפה, אז זה ייכנס לך ללב. בסדר? ששומעים את השיר שלנו ולא רואים את הקליפ, לא יודעים אם זה אתיופי, לא יודעים אם זה... מבינה מה אני אומר? זה לא משנה. לא. הכי קל ליפול לסטיגמות ולהגיד וואלה אני גר פה בשכונה שהיא לא הכי קלה בעולם והיא שכונה קשה וללכת ולהסתובב ולא לעשות עם החיים שלנו כלום, אבל אם יש לכם חלום לכו ותגשימו אותו, אל תחכו לאף אחד באמת, מכל הלב. וזה לא עכשיו אנחנו באים לצפיף או להגיד לכם, באמת זה ככה. הצלחה פירושה היא לעשות מה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה, עם מי שאתה רוצה ומתי שאתה רוצה. ברגע שאתה מגיע לנקודה הזאת שאתה עושה את כל הדברים האלה, אתה מצליח. 12,000 איש. 12,000 איש, שכולם שרים את השירים שלנו בעל פה. שוק. הכיף הכי גדול שאפשר לקבל כאילו. We done? תודה.